שלום לכולם, אנחנו בהווי כנמר מסיימים את מסכת סוכה, שאחיה לא זכה לסיים, לעילוי נשמת אחיה בן שלומית ועמוס דסקל, על השם ייקום דמו, ואנחנו עכשיו בחג הסוכות יושבים בסוכה ולומדים את המסכת. אנחנו בדף כ"ה עמוד א', ויש לנו כמה שורות מכ"ד עמוד ב', נעשה שיתוף מסך. ובעצם, כן, בכ"ד עמוד ב', אנחנו דיברנו בפעם הקודמת, סליחה, דנו בחידוש הזה של רב אחא בר יעקב, שבעצם מחיצה שהיא לא עומדת ברוח מצויה אינה מחיצה. ואז ראינו כזה דבר, ראינו והקשינו את זה מאיזה ברייתא, שאילן שבעצם יוצר מהענפים שלו יורדים עד הארץ, עד הרצפה, או כמעט עד הרצפה, נגיד פחות מ3 טפחים, ואז לבוד, אני רואה את זה כמחובר לרצפה, וזה יצר רשות בפני עצמה. אז שם אומרים חכמים מטלטלים תחתיו, שאפשר לתחתל, זאת אומרת שהענפים של האילן בעצם משמשים כמחיצה טובה. שואלת הגמרא, מה יקע זיל ועתי? הרי הענפים זזים ברוח, אז איך זה מסתדר עם החידוש של רבי אחא ויעקב, שמחיצה שאינה עומד ברוח מצויה אינה מחיצה? אומרת הגמרא, אטם לי דוד ליה בעוצה ודפנה. זאת אומרת, אותו תירוץ השתמשנו בקושיות הקודמות, שבאמצעות עוצה ודפנה הוא לוקח והוא הורג את הענפים האלה שלא יזוזו. ואז הגמרא מקשה על זה קושייה, שבשביל זה אנחנו צריכים להסביר, לעשות איזושהי הקדמה קצרה בהלכות שבת, בהקשר שלנו. בעצם רשות הרבים אסור לטלטל שם יותר מד' אמות, ברשות היחיד מותר, אבל אם יש לי מצב, איזשהו שטח מסוים שהוא מגודר לא בצורה יזומה בידי אדם, שכאילו עושה ממש עירוב, כמו שאנחנו מכירים היום, אלא הוא מגודר באיזושהי צורה טבעית, משהו בטבע, שהוא לא גודר בעצם לצורכי מגורים. על זה אמרו חז"ל, אם זה עד שטח של 5,000 אמה, סעתיים, זה נקרא 5,000 אמה מרובעות, כמו שטח ההיכל, שם בבית המקדש, שם זה יחשב, אז יכול לטלטל שם. אבל אם זה יותר גדול מזה, אז זה נקרא קרמלית, וזה בעצם רשות הרבים מדרבנן שאסור לטלטל שם. עכשיו, על גבי זה בא רב הונא ברבי דרבי יהושע ואומר, לא, כל מצב שאתה תגדר משהו, משהו שיגודר באופן טבעי, ולא בידי אדם לצורכי מגורים, אז זה בעצם מקום, זה קרמלית וזה מקום שאין מטלטלים בו. אז עכשיו, מה קורה כאן? איך זה קשור אלינו? אנחנו תרצנו שהעץ הזה מדובר שהרג אותו בעוצה ודפנה. אז עכשיו בעצם זה כן מגודר בידי אדם, וזה כאילו כן לצורכי מגורים. אז לכאורה, למה רב הונא ברבי דרבי יהושע אמר שם שאין מטלטלים בו? ושם בברייתא, רב הונא ברבי דרבי יהושע אמר שלא מטלטלים בעץ הזה. בגלל שהוא בעצם, למרות שהוא פחות מ5,000 אמה, בגלל שהוא נעשה בידי אדם. אז לכאורה, למה? אם עכשיו, אם בעצם אני מעמיד אוקימתא, שאני עשיתי שם עוצה ודפנה, אני בעצם סגרתי את הענפים האלה, הרגתי אותם עם עוצה ודפנה, אז זה כבר כן בידי אדם, זה כבר כן מחיצה ראויה שעשו אותה לצורכי מגורים. אז למה רב הונא ברבי דרבי יהושע אומר שם שלא מטלטלים בו בכלל, והוא מתייחס אליה כמו מחיצה שנעשתה שלא לצורכי מגורים? אומרת הגמרא, כאילו מחיצה שנעשתה טבעי, אומרת הגמרא, משום דהווי דירה שתשמישה לאוויר, וכל דירה שתשמישה לאוויר אין מטלטלים בו אלא סעתיים. זאת אומרת הגמרא, זה נכון, אמנם באמת אתה אומר שהרגת את זה בעוצה ודפנה, וזה כאילו בידי אדם, אבל עדיין זה לא נחשב מחיצה שעשו אותה לצורכי מגורים. למה? בגלל שהמגורים פה, מי גר בעץ הזה, במקום הזה שהעץ הזה עם הענפים? לא גרים שם סתם אנשים, גרים שם שומרים, שהם רוצים לשמור שם על השדה, ופשוט הם מחפשים צל, אז הם מצאו את העץ הזה כמו איזה מגורים. מכיוון שכל מהות המגורים שלהם שם, זה לא כדי להיות שם, אלא לצורך מה שנמצא מחוץ לדירה, בעצם השדה שעליו אני צריך לשמור, לכן אני לא מגדיר את זה אני לא מגדיר את זה אמ, כמחיצה לצורכי מגורים, מכיוון שזה לא צורכי מגורים בשטח עצמו המגודר, אלא צורכי המגורים זה לשטח שהוא מבחוץ, כן, האוויר, זאת אומרת, זה השדה שעליו אני שומר, ולכן שמה, ולכן
ולכן בעצם רבון אברי דרעי ויהושע אומר, לא מטלטלים שם, כי למרות שעשית את זה בידי אדם, עדיין זה לא נחשב מחיצה רלוונטית כדי לתחם את התחום הזה כרשות בפני עצמה, מכיוון זה לא לצורכי מגורים במקום, אלא המגורים במקום הם משמשים את השטח שמחוץ למקום. תשמע, עוד קושייה על רב אחא בר יעקב מברייתא. שבת בתל שהוא גבוה 10, והוא מ400 עד בית צעתיים, וכן בנקע שהוא עמוק 10, והוא מ400 עד בית צעתיים, וכן כמה קצורה ושיבולות מקיפות אותה, מהלכת כולה וחוצה 2,000 אמה. על מה מדובר? פה יש לנו הרי כידוע, כתוב אל יצא איש ממקומו ביום השבת, יש לנו את העניין של 2,000 אמה תחום שבת, שאסור ללכת 2,000 אמה תחום שבת, שזה בערך קילומטר, ובעצם במציאות שבן אדם גר בעיר או בשכונה, אז מקצה העיר אתה לוקח 2,000 אמה. אבל אם בן אדם נגיד הולך בדרך, ופתאום הוא עוצר, נכנסה שבת, הוא עוצר, אז מהמקום שבו הוא עוצר, מהמקום שהוא שבת, משם אני לוקח 2,000 אמה לכל צד, וזה מה שהוא יכול ללכת. עכשיו, מה קורה אם הוא שבת, הוא הגיע בכניסת שבת למקום שמבחינה טבעית בטבע הוא מגודר. לדוגמה, תל שהוא גבוה 10 טפחים, והשטח שהוא תוחם אותו הוא בין 400 עד 5,000 אמה, או נקע, הפוך, כאילו מין מכתש כזה, שהוא גם עמוק 10 טפחים, הוא מ400 עד בית צעתיים, עד 5,000 אמה. וכן, אם הוא בא לאיזה שדה, שחלק מהשדה, נגיד אמצע השדה, הוא קצור, ומכל הצדדים האחרים מקיפים אותו שיבולים, שהם בגובה 10 טפחים, שהן בעצם מקיפות את השדה. זאת אומרת, הוא הגיע לשדה קצור, מסביב יש לו שיבולים שלו קצורות, שלכאורה השיבולים האלה משמשות כמחיצות, שתוחמות לו את המקום. אז כל המקומות האלה, גם התל, גם המכתש, גם השדה החרוש הזה עם השיבולים שמקיפות מסביב, הוא יכול למדוד את 2,000 אמה מהסוף של המקום הזה. זאת אומרת, זה לא 2,000 אמה מהמקום שהוא הגיע אליו, אלא 2,000 אמה מהקצה של התיחום הזה. אז רואים מכאן ששיבולים הן נחשבות מחיצה טובה. אומרת הגמרא, אף אגב דקאזיל ועתי, למרות שגם הם באים והולכים עם הרוח, כן? שיבולים הם כאילו זזות ברוח. אז לכאורה זה קשה על רב אחא בר יעקב שאמר שדופן שלא עומד ברוח מצויה היא לא נחשבת דופן ראויה. אז עונה הגמרא, אתנמי דוד לבעוצה ודפנה. את הגמרא משתמשת בתירוץ הזה גם פה, ואומרת שגם רב אחא בר יעקב יצטרך להעמיד או קימתא גם בברייתא הזאת, שמדובר שהוא אגד את השיבולים בצורה עם מוצא ודפנה, בצורה כזאת שהן לא זזות ברוח. משנה, שלוחי מצווה פטורים מן הסוכה, אוכלים שם שהן פטורים מן הסוכה, אוכלים ושותים ארעי חוץ לסוכה. המשנה משמיעה לנו 3 הלכות. האחת, 6 שלוחי מצווה, מישהו שהוא הולך ללמוד תורה או לעשות איזושהי מצווה, ברית מילה או משהו, אז הוא פטור מן הסוכה בדרך שהוא הולך למצווה הזאת. חולה ומי שמשמש את החולה שעוזר לו גם פטור מן הסוכה, ושאכילה ושתיית ארעי מחוץ לסוכה היא גם מותרת. פה נזכיר איזושהי מחלוקת ראשונים ידועה שקיימת, לא ניכנס אליה יותר מדי, רק נזכיר אותה, שלגבי העוסק במצווה, פטור מן המצווה, שיש בזה מחלוקת ראשונים, ויש לה הרבה משמעות הלכתיות, האם מדובר רק במצב שהוא לא יכול טכנית לעשות את שתי המצוות בו זמנית, ובעצם יש לו, בגלל שהוא עוסק במצווה X, הוא לא יכול טכנית לעשות את מצווה Y, ואז הוא פטור ממנה, או שמדובר שהוא יכול טכנית לעשות את שתיהם, רק פשוט, בגלל שהוא עושה את מצווה X, הוא פטור ממצווה Y. אבל בכל מקרה, אז אם מישהו שלוחי מצווה, הוא הולך עכשיו ללמוד תורה, אז הוא בדרך לא חייב לעשות לעצמו סוכה, מכיוון שהוא פטור, כי הוא שלוח מצווה, הוא הולך לעשות עכשיו מצווה של לימוד תורה, אז הוא פטור ממצוות סוכה. שואלת הגמרא, מנעני מילי, מאיפה לומדים את הדין הזה שעוסק במצווה פטור מהמצווה? לומדים את זה מקריאת שמע, דתנו רבנן, שנו רבותינו, בשבתך בביתך, פרט לעוסק בין המצווה, ובלכתך בדרך, פרט לחתן. מכאן אמרו, הכונס את הבתולה, פטור, ואת האלמנה חייב. זאת אומרת, לומדים מהפסוק שכתוב בקריאת שמע, בשבתך בביתך, זאת אומרת, מתי אתה צריך לקרוא קריאת שמע? כשאתה יושב בבית ועושה דברים לעצמך, לא שאתה עכשיו עוסק במצווה, זאת אומרת, פרט לעוסק במצווה, ובלכתך בדרך, כשאתה הולך לכל מיני דברים לעצמך, פרט לחתן,
שחתן, זאת אומרת, מה שמייחד את מצוות קריאת שמע, שהיא דורשת בעצם כוונה, וחתן, הוא ביום של החתונה שלו, הוא טרוד בבעילת מצווה, ו... וזה טורד את מחשבתו, ולכן הוא פטור מקריאת שמע, שדורשת כוונה וריכוז. ולכן מכאן אמרו שמי שכונס את הבתולה הוא פטור, ואת האלמנה חייב. בהמשך נבין למה דווקא, למה הבתולה פטור, אלמנה חייב. אומרת הגמרא, מהי משמע? בעצם איך אתה לומד מהפסוק הזה, שבאמת עוסק בין המצווה פטור ובין המצווה? אמר רב הונא כדרך, מה דרך רשות, אף כל רשות, לפוקי הייד במצווה עסוק. וכתוב ולכתך בדרך, אומר רב הונא, מה זה בדרך? כמו שדרך, בן אדם הולך בדרך לדבר רשות, כל מיני דברים שהוא צריך בשביל עצמו, לכן אף כל רשות. זאת אומרת, בעצם התורה אומרת לך, כשאתה הולך בדרך לעצמך, לכל מיני דברים של עצמך, אז אתה צריך לקרוא קריאת שמע, לאפוקי, להבדיל, מן הייד במצווה עסוק, זאת אומרת, אותו אחד שעסוק במצווה, שהולך בדרך לצורכי מצווה, שהוא פטור מקריאת שמע. שואלת הגמרא, מי לא עסקינן דקאזיל דה מצווה וכאמר רחמנא ליקרי? אומרת הגמרא, רגע, מי אמר לך שכתוב ולכתך בדרך, זה דווקא כשאתה הולך לעצמך. אולי דווקא מדובר פה במישהו שהולך בדרך לצורך מצווה, ועל זה אומרת התורה, שאפילו שאתה הולך לצורך מצווה, אתה צריך לקרוא קריאת שמע. אומרת הגמרא, אם כן, להם מקרא, בשבט ובלכת, מהי בשבתך ובלכתך, בלכת דידך ודמי חייבת. בלכת דמצווה, פטירת. זאת אומרת, אומרת הגמרא, מזה שכתוב באופן שייכות של גוף שני, בשבתך, בלכתך, זאת אומרת שאתה עושה דברים לעצמך, ולא דברים שאתה חייב בהם מהתורה. ולכן מזה אני לומד שדווקא אם אתה עושה דברים לעצמך, אז אתה חייב קריאת שמע, אתה צריך לעצור באמצע ולהפסיק מהעיסוקים של עצמך ולקרוא קריאת שמע. אבל אם אתה הולך לדבר מצווה, אז אתה פטור. שואלת הגמרא, יחי אפילו כונס את האלמנה נמי, אז למה מי שמתחתן עם האלמנה, גם נגיד שזה מצווה להתחתן, אז גם נגיד שם שהוא יהיה פטור. אומרת הגמרא, כונס את הבתולה תריד, כונס אלמנה לא תריד. בן אדם שכונס בתולה, הוא יותר טרוד במחשבות שלו. ובן אדם שכונס אלמנה, הוא פחות טרוד, מכיוון שזה לא פעם ראשונה שלה. וכותבת הגמרא, וכל אחד דתריד אחי לעמי דפטור, אלא מעתה טבע ספינתו בים דתריד אחי לעמי דפטור. אומרת הגמרא, רגע, מה אתה רוצה להגיד לי? שאם מישהו טרוד באיזשהו משהו שהוא צריך לעשות, אז הוא פטור ממצוות קריאת שמע? אז גם באמת בן אדם שנגיד טבע ספינתו בים, שהוא לא טרוד, זה לא מצווה, אלא סתם הוא טרוד, כי עכשיו טבע ספינתו בים, אז הוא טרוד. אתה רוצה להגיד לי שגם שם הוא יהיה פטור? וכי תימא, הכי נמי, ואם תגיד לי באמת שזה, שבאמת כן, שגם בן אדם טרוד מטבע ספינתו בים, אז הוא גם צריך להיות פטור מקריאת שמע. ואמר רבי אבא בר זבדא אמר רב, אבל חייב בכל המצוות האמורות בתורה, חוץ מן התפילין שהרי נאמר בהם פאר. אך התריד תרדה דמצווה, אטם תריד תרדה דרשות. זאת אומרת, מביאים פה, אומר, אם תנסה להגיד לי שבאמת גם בן אדם שטרוד בעניינים שלא של מצווה, הוא באמת פטור מקריאת שמע, אני אוכיח לך שזה לא ככה. איך אני אוכיח לך? שרבי אבא בר זבדא אמר בעניין אבל, שאבל, למרות שהוא אבל, הוא חייב בכל מצוות אמורות בתורה, חוץ מן התפילין, ששם יש ביחזקאל איזה מין גזירת הכתוב מיוחדת, פרך חבוש עליך, אבל שנאמר בהם פאר, בגלל שהם פאר, וזה לא מתאים כשאתה אבל. דרך אגב, זה לא נפסק להלכה, אבל בפועל כן מניחים תפילין, אבל כן מניח תפילין, אבל בכל מקרה, יש כזה דיון, האם הוא בעצם פטור מדאורייתא וכן הלאה, אבל בכל מקרה, אז רבי אבא בר זבדא אומר שאבל חייב בכל המצוות האמורות בתורה, למרות שהוא טרוד, לכאורה הוא טרוד באבלות שלו, ובכל זאת הוא חייב בכל המצוות האמורות בתורה. אומרת הגמרא, אחא תריד תרדה דמצווה, אטם תריד תרדה דרשות. למה אבל חייב בכל המצוות האמורות בתורה? כי הטרדה שהוא טרוד בה היא תקרא טרדה דרשות. למה? למרות שבאופן טבעי הוא עצוב, כי הוא אבל, אבל הוא בוחר על דעת עצמו לבוא ומנטלית להכניס את עצמו לתוך העצב. כי זה משהו טבעי, אנושי, שהוא רוצה ככה זה להיות עכשיו בזמן שהוא אבל, הוא רוצה כזה להכניס את עצמו לתוך הרגשות של העצב.
אז זה נקרא טרדה דרשות. אז אומרים לו, אוקיי, אתה רוצה להטריד את עצמך ברגשות של עצב, וזה מותר לך, אבל לא בגלל זה תהיה פטור מהמצווה עכשיו. ולכן שם הוא חייב גם במצוות קריאת שמע. כי הוא לא חייב להיות טרוד, הוא לא חייב עד כדי, זאת אומרת, האבלות, הוא בוחר באופן בחירי, רשותי, להכניס את עצמו לעצב של אבלות, כדי ככה לחוות איזושהי חוויה מנטלית כזאת של האבל, ולכן הוא לא יהיה פטור בגלל זה ממצוות קריאת שמע. לעומת חתן, שהוא טרוד, זה הטרדה שלו, וזה לא משהו שהוא בוחר בו, זה פשוט טרדה כי היא מעצם הסיטואציה, ולכן שם הוא נקרא עוסק במצווה, שהוא פטור מקריאת שמע. זאת אומרת, למסקנה, בקיצור, טרדה של רשות, כמו ספינתך טבע בים, או כל טרדה אחרת שהיא לא טרדה של מצווה, לא פוטרת אותך מקריאת שמע, לעומת טרדה של מצווה, שכן פוטרת אותך מקריאת שמע. עד כאן, עילוי נשמת אחיה בן שלומית ועמוס דסקל, השם ייקום דמו, שלום לכולם.